הצעה הבאה, האם הכסף שמקבל אדם שהשקיע בביטקוין ומכר אותו מגיע אך ורק מאנשים שקנו אותו? בין 34. האם הכסף שמקבל אדם שהשקיע בביטקוין ומכר אותו מגיע אך ורק מאנשים שקנו אותו? כלומר, זה משחק סכום אפס שבו כולם מעבירים אחד לשני כסף ולא נכנס שום רווח מבחוץ. המחיר שלו מגיע מכוחות שוק של היצע מול ביקוש. כן, סוג של היצע מול ביקוש. אבל זה די שונה ממניות בבורסה, כי כאשר מחיר המניות עולה, החברה יכולה לייצר עוד מניות, להוציא אותן לשוק, ובכסף שנכנס מהמחירה, הם מרחיבים את החברה, ואז מחיר המניה משקף את אחוז הבעלות שלך מהחברה. האם יש מנגנון דומה בביטקוין שזה רק ורק כסף שבא מבחוץ? כמובן שהתשובה תהיה... טוב, זה באמת התשובה לא רלוונטית. אתה מכיר את זה? אתה יכול לענות על השאלה הזאת? הבנת את השאלה? אני חושב שצריך להסתכל על זה באופן מאוד מאוד פשוט, בלי להיכנס לכל הנושא של מה זה ביטקוין, והאם כסף לא כסף. אבל כמו כל שוק, הוא יכול לגדול סך השוק, ויכול להצטמצם. ודרך פשוטה להסתכל על זה, למרות שאולי זה לא מדד אבסולוטי, זה פשוט להסתכל על מה כמות הביטקוין שקיימים, שאני חושב שהיום זה סביבה 20 מיליון, כי הכמות המקסימלית זה 21, או אני חושב שכמעט הכל נוצר כבר. אבל נגיד 20 מיליון לצורך פשטות, ולהכפיל לפי המחיר, וזה גודל השוק. זה גודל השוק. אז האם כסף חדש יכול להיכנס ולגרום לשוק להיות יותר גדול? כן. האם כסף יכול לצאת מסך השוק? כן. בוודאי. אוקיי, אז כמו שאתה מבין, זה כסף שבא אך ורק מבחוץ, סוג של. לא רק, יכול להיות שאדם מוכר ז'יטון ביטקוין למישהו אחר שגם יש לו ביטקוין ואחרי זה הוא מוכר לו חזר, אז הכל יכול להיות, יכול להיות כסף. לא, זה עדיין כסף מבחוץ, זה לא כאילו שלצורך העניין הביטקוין מייצר משהו. נכון. שהוא לא מייצר, ואז יש לו ערך גדול יותר. נכון. לא, זה רק אם בן אדם מחליט לשלם עליו עוד 10,000 דולר, כן, על אותו ביטקוין. כן, בסופו של דבר, כדי שבכלל יהיה שוק ביטקוין, כמובן שזה היה צריך לבוא מכסף פיאט שכבר קיים. כן, לגמרי. אז זה התשובה, זה התשובה.